כבר שלוש פעמים, ולכן התנאים שלו יחסית סבירים. תודה רבה, דורון. ארז תדמור, איש רדיו גלי ישראל, הוא אחד הפובליציסטים המובהקים, התומכים בנתניהו, ומוחים על ההתעללות, על הרדיפה של התקשורת, של המשטרה, של הפרקליטות, אחרי נתניהו ומשפחתו, כי הוא פרסם ביחד עם אחרים כמה מאמרים מאוד בוטים כלפי מה שהוא רואה כאיזו מדינה חשאית שפועלת מתחת למדינה הרשמית. איזה קשר כדי לרדוף את נתניהו, כדי להביא את הדברים שלו לידי ביטוי, אנחנו הזמנו אותו לאולפן של רב לחמר תדמור. אני תיארתי את זה נכון, פחות או יותר, אתה לא... בלשון קצת צינית, אבל... לא, לא, אלה דברים שעמיתתך, גברת גליק, פרסמה בביטאון של ברייטבארט. היא דיברה על מדינה שמתחת למדינה. יש שיח בארצות הברית על מדינת העומק, תופעת מדינת העומק. ששוחחנו פה לפני שנה על הספר שהוצאתי, על מדוע אתה מצביע ימין ומקבל שמאל. תראה, יש כל מיני קריטריונים של מתחייבים במדינת חוק. אני חושב שהקריטריונים, הקריטריון הבסיסי ביותר, שהוא שוויון בפני החוק, לא מתקיים בכל הנוגע לנתניהו ולהתנהלות המשטרה בשנה וחצי האחרונות. אני חושב שאנחנו רואים פה הפעלה ושימוש בכל הכוח של המשטרה, וזה כוח עצום. למשטרה במדינה יש כוח עצום. כל הכוח של המשטרה מופעל כדי לשבור בן אדם אחד, כדי להכריע... שהמשטרה... יש הרבה מקרים שבהם המשטרה מפעילה כוח מופרז. אתה יכול להביא מקרים אחרים בהיסטוריה הפוליטית שלנו, שהמשטרה... אני לא יודע אם בהיסטוריה הפוליטית, אבל באופן כללי, מה שנחשף, אני אגיד לך מה הבעיה שגם אתה, אני חושב, תוכל להסכים איתי. מה שנחשף פה זה שאין מנגנוני איזונים ובלמים ראויים, ואין פיקוח ובקרה ראויה ברואים על המשטרה. אנחנו רואים פה, החל מאכיפה סלקטיבית, החל מרדיפה וסימון יעדים וחיפוש בכל דרך אפשרית, לנסות למצוא בכל דרך מידע, זוטות, פגמים, אי-סדרים שיובילו להדחת ראש ממשלה. אתה נעשו תשמע כלפי המשטרה לעתים קרובות, אנחנו רואים שדברים נחפים. במהלך המרדף, השוטרים, אנשי המקצוע, רוצים להוכיח את צדקתם. יש את אינסטינקט הצייד, נכון, אינסטינקט הצייד. אבל זה יותר מזה. אני חושב שברגע שנחשפים דברים, ברגע שנחשפים פגמים, בדמוקרטיה אמורים להיות מנגנונים של פיקוח ובקרה. ופה אין פיקוח ובקרה, אנחנו נחשפים לשורה ארוכה של פגמים. מנגנוני פיקוח והכרה נאותים לדעתך. לדוגמה שיש פיקוח פרלמנטרי, שמפכ"ל משטרה אמור להגיע ולתת תשובות, ולא לזלזל. בכנסת יש רוב לקואליציה. כן, אבל אין שום שיניים. הרי בארצות הברית, אם היה קורה מה שקורה כאן, הייתה מוקמת ועדת חקירה, והיה מנסה שימוע לראש ה-FBI, והדברים האלה קורים, אנחנו רואים את הדברים האלה קורים עכשיו. אין להם שיניים. אין להם שיניים. אתה יכול להקים ועדה הצהרתית, דקלרטיבית. תראה, אתה מציין מנגנון... מה שאנחנו עוסקים פה, ירון, יש פה בעיה, באמת, במבנה שבו מדינת ישראל בנויה. אנחנו רואים את מפכ"ל המשטרה, מפיץ תיאוריות קונספירציה הזויות על ראש הממשלה שהוא חוקר. ואז הוא מתרץ את זה ואומר, אני לא חוקר כי זה נפסק וכן הלאה. עכשיו, אם הוא מאמין לתיאוריות הקונספירציה, לא היה צריך לחקור אותנו, לא חקר. למה אתה חכה מתנהג? שנייה אחת, זה עניין, זו שאלה אחת. אבל אני אומר, בין אם הוא מאמין לתיאוריות הקונספירציה האלה, ובין אם הוא רק מעלה אותן כדי לפגוע תקשורתית בראש הממשלה, העובדה היא שהוא לא מגיע נקי לחקירות ראש הממשלה. או שהוא חושב שראש הממשלה תופר תיקים לחוקרים, או שהוא מנסה לפגוע תקשורתית בראש הממשלה. בטוח שהחקירה זו אמה באינטרסים גדולים. אני רציתי להימנע מטיפול בפרטי הפרשה כדי לעסוק בעיקרון. בעיקרון הוא שיש איזו קונספירציה. זה לא קונספירציה. זה לא קונספירציה, אלא איך אתה... זה שורה של מחדלים לדעתך? לא, זה... או איזו תפיסה שהשמאל בעיקרו, שאצל אחד מחבריך, שדעותיו כדעותיך, רואה איזה מסכת של רדיפות של השמאל אחרי הימין מתקופת נילי ושרה ארסון. תראה, אנשים... עכשיו, תן לי רק לשאול אותך. תראה, כדי ליישש תיאוריה כזאת, אתה צריך לשכנע אותנו שבין שורה של אישים במנגנוני אכיפת החוק יש איזו זהות של אינטרסים, ואולי אפילו דמיון סוציולוגי. אבל קשה יהיה לך לומר שלרוני אלשיך, למני יצחקי, לקורש ברנור, לאביחי מנדלבליט, לשי ניצן, ליוסף שפירא, לראש הרשות להגבלים עסקיים, מיכל, תן לי רק לגמור, תן לי רק לגמור את השאלה, ואחר כך נדבר הרבה זמן. ולכל אלה ביחד יש איזו זהות משותפת, אפלולית כמובן, במערכת של אינטרסים וזהות. שכנע אותי שזה נכון. אתה בונה דחליל קש ומצפה שאני אגן עליו. זאת לא הטענה. הטענה היא הרבה יותר פשוטה או מכיוון אחר מורכבת. בני אדם הם בשר ודם. לבני אדם יש שיקולים שונים, לא רק השאלה מה עמדתם הפוליטיים, מאיזה מקום סוציולוגי הם הגיעו, מאיזה תרבית הם הגיעו, מאיזו קהילה הם הגיעו. מדינת ישראל היא מדינה שיש בה הגמוניה מאוד מאוד ברורה של השמאל בכל מוקדי הכוח שעוטפים את המערכת הפוליטית ובשירות הציבורי. רוני אלשיך? תן לי, שאלת ירון. קורש ברנור? שאלת לי שאלה, אני אענה. כן.
שכלי התקשורת, והתקשורת היא מאוד מאוד עם הגמוניה שמאל ברורה, אפשר להתווכח על זה, אני חושב שהצופים בבית יש להם הבנה מאוד מאוד ברורה, ולכן אנחנו רואים את האמון שהציבור ממשיך לתת בנתניהו. באמצעותי לצופים בבית. התקשורת, מערכת המשפט, הממסד התרבותי, האקדמיה, הזירה החוץ פרלמנטרית, הפקידות הגבוהה. בוא נדבר על אלה. הנה, אבל אני מסביר את השלב שלפני, ואז נגיע לאלה. כאשר כל המקומות האלה מאופיינים בהגמוניה מאוד מאוד ברורה של שמאל, אז גם כאשר מגיעים אנשים שאינם חלק מהקבוצה הזו, הם מבקשים את קרבתה, את העדתה, הם מבקשים לרצות אותה. עכשיו, רוני אלשיך נכנס לתפקיד המפכ"ל. מתנחל לשעבר, גדל בקריית ארבע, גם אני גדלתי בקריית ארבע. חובש כיפה, אדם דתי, היית מצפה שהוא איש ימין, איש שב"כ, עשה דברים אחרים. במהירות המסובה הוא מסתלק, הוא מסתגל. בתוך חצי שנה הוא חוטף. אי אפשר להוכיח את זה, ואי אפשר גם לסתור את זה. בתוך חצי שנה. זה כמו קרבו של אלוהים, פחות או יותר. בתוך חצי שנה, לא, אני אגיד לך מה אפשר לראות. אפשר לראות שחצי שנה ראשונה בתפקיד שלו, הוא מצהיר שהוא ייאבק בהדלפות. הוא חוטף זובור תקשורתי שמציג אותו כאדם הזוי, וכעבור חצי שנה הוא לוקח יועץ אסטרטגי בשם ליאור חורייב. מאז יש מבול של הדלפות, מבול חקירות ופגמים שאני חושב, ירון, כאדם ליברלי, אתה אמור להסתכל על פעולות המשטרה, וגם אם אתה חולק איתי על המניעים, למה היא עושה את זה, אתה אמור להסכים איתי שיש פה דברים בלתי קבילים מבחינה דמוקרטית. תמיד היו, תמיד היו, ובעוצמה שיש פה עכשיו עוד לא היה. ואני מקווה מאוד שגם לא יהיה, כי אנחנו נצטרך לעשות פה תיקונים משמעותיים באיך שיש פה הפרדת רזויות ואיזונים ובלמים. תראה, אתה משווה, באחד מהמאמרים שלך, אתה משווה את המשטר שלנו למשטר, או מתקרב, למשטר הטרור הסטליניסטי. לא, אני אומר. אמרתי שההתנהלות... כל מי שקרא קצת על משטר הטרור הסטליניסטי יודע שככה פחות או יותר נראו חקירות והודעות שנקבעו על ידי הצ'קה, הגפאו והאנקיבה. זאת אומרת, בריה. וביריה ויגודה הם דומים לבני יצחק. אני אומר שכשלוקחים אדם, תסתכל בהצהרה שלו. לא, זה מה שאתה אומר. אז בוא אני אענה לך. כשמומו פילבר בעדות שלו כתוב שבזמן אמת הוא חשב שמדובר במעשים שהם לגיטימיים וחוקיים והכל בסדר גמור, אבל עכשיו כשהוא בחקירה ומיימים עליו בשלילת חירותו ומשפילים אותו ומנתקים אותו מהצהרה שלו, זה דומה, גורמים לו לחתום על מסמך שאומר שזה עבירות, וזה דומה לצ'קה ולאנקבדה. חד וחלק, שאנשים שם עשו דברים שהיו חוקיים לחלוטין בזמן אמת, ואז כשהם יושבים בחדר חקירות מחליטים שם, האיומים היו חריפים יותר עם פליירים וזרקו את המשפחות שלהם לגולגים. אבל העיקרון היה אותו עיקרון. אז אולי הגזמת? שדברים שהיו קשרים... אולי הגזמת? לא, אני הגזמתי. בוא נגמור. תודה רבה. רק לשמאל מותר להשבות פה למשטרים אפלים, אבל כשיש דברים אפלים באמת שנעשים פה, שמנסים להפיל שלטון באמצעות לחצים פסולים על אנשים, אז אסור להשוות. אתה יכול ללכת עוד צעד אחד ולגסטאפו. למה לך לעצור ב... אני לא מגיע לשם. אני לא מגיע. ניר חסון בירושלים, כתב הארץ. שלום לך, ניר. שלום, ירון. תסייע לי. אחד האתרים הקדושים ביותר לכנסיות הנוצריות,